החלק הלטרלי של זרוע, שפה עובר לנו small intestine, פה עובר לנו טריפל וורמר, מאוד קשורים מפה, מכאן כל הקשר בין הטורסו לבין היד, עם המרידיאנים האלה. אוקיי? לוקחים את היד, מחזירים אותה בחזרה אל המזרון אחרי שסיימנו לעבוד איתה, ואז אנחנו עוברים לעבודה על הטורסו, אוקיי? על הגב. כל מה שנפתח לנו כאן. אנחנו מניחים יד אם באגן, יד נוספת מתחת לשכמה, שזה לא כאן, אלא מתחת לשכמה, אבל עדיין גבוה. אני רוצה להגיע אל גול בלאדר. אנחנו מתחילים בעבודה שלנו כרגע בהישענות אל המקום, אל הפס הזה של קו תפר של הבגד, אל המקום הכי גבוה שאנחנו יכולים להגיע אליו, שזה ממש על הצלעות. ובגלל שזה על הצלעות, אז העבודה שלנו פה צריכה להיות גם עם החלק היני של היד שלי, כדי לא להיכנס עצם בעצם, וגם בצורה מאוד קשובה ועדינה, כמו המגע שלנו לאורך כל הזמן. יש מקומות שאני מדגישה את זה, כדי שתשימו לב שקצב העבודה שלכם, כל מי מכם, שקצב העבודה שלו מהיר, פה מאוד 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 חשוב שהוא יראה. אז יש לנו נתיחה, שזה הישענות פנימה אל תוך האמות, ואז עבודה מלמעלה, למטה, עד שאנחנו פוגשים את האגן. השלב הבא יהיה לרדת לטרלית יותר, אוקיי? אז אנחנו לא צריכים ממש לזוז כל כך הרבה, היינו פה, עכשיו אנחנו פה. אנחנו רק קצת מתרחקים, ואז נפתח לנו בעצם עוד מרידיאן, טריפל וורמר, small intestine. אנחנו עושים מתיחה וגם פה נשענים. עד לאגן. השלב הבא זה שיד אחת נשארת כיד אם, ואנחנו עוברים לשבת על הצד. אנחנו נעשה הישענות אחת, כשיש לנו יד אם בשכמה, שזה תוספת, זה לא רשום לכם, זה רק יש לכם תמונה כזאת. יד אם או שכן בעצם רשום לכם, אני לא זוכרת. יד אם בשכמה, על השכמה, והחלק הפנימי של היד, פשוט אני נשענת הצידה. אל תוך החלק הלטרלי של הגב. שוב עבודה על טריפל וורמר, שוב עבודה על small intestine, עד לאן שאני מגיעה. אני לא אחפש עכשיו לעשות את זה, כי אז אני מאבדת את ההישענות. אוקיי? אז אם אני מגיעה עד המותן, וזה בסדר, ואני יכולה עוד קצת מתחת אל הגב התחתון, מצוין, זה מספיק לי. השלב הבא, ואני רוצה שתשימו לב לזה, זה חשוב העבודה הזאת, זה להניח אנחנו בעצם נעבוד עכשיו, נחשף לנו, אם אנחנו נדחוף את המטופל שלנו עוד קצת קדימה אל המזרון, יחשף לנו בלאדר, יחשף לנו קידני, אוקיי? שזה בעצם מה שמצידי עמוד השדרה. העבודה שלנו כאן לא תוכל להיות כזו, כי אנחנו נורא נורא נמוכים. לכן העבודה שלנו כאן תהיה עם המרפק. זו עבודה מאוד עדינה, עם הרבה מאוד תשומת לב, ובשביל שאנחנו לא נכאיב, אנחנו מניחים את היד שלנו בצורה כזאת, ואנחנו בעצם עוטפים את המרפק. אוקיי? כשאנחנו נניח את זה, אנחנו קודם כל נניח ככה שאנחנו לא על עמוד השדרה, אלא על הזוקפים, והיד אם שלי כל הזמן תתמוך שהמרפק לא יתחיל לגלוש לכיוון החוליות, אלא יישען בדיוק אל המסלול של בלאדר, בדיוק באזור של הזוקפים, ואני ארד איתו כל פעם קצת, 0.2 מתחת, כמה מקום שיש לי. הקצב שלי עכשיו הוא מהיר כי אני מסמנת. הקצב הזה הוא לא נכון. הקצב של עבודה עם מרפק צריך להיות מאוד איטי, מאוד עדין ועם הרבה הקשבה. עכשיו אנחנו לא נמשיך איתו, לפחות לא מהמנח הזה שבו אני נמצאת אל הגב התחתון, כי אנחנו נאבד את ההישענות ואת השיווי משקל. לכן אנחנו נעצר בנקודה שבה זה בדיוק בצד של הגוף שלנו. אוקיי? סיימנו לעבוד על בלאדר. המשך העבודה שלנו עכשיו הוא בעצם אל המותן. אנחנו מסתובבים לשבת מול המטופל, הרה מול היד שבו אני רוצה לטפל, שכרגע זה המותן. אוקיי? אני פשוט רוצה לראות כמה אתם איתי, כי ערנים אתם לא, אבל אתם תצטרכו שנייה כולכם לקחת נשימה להתאושש, כי אין לנו עוד הרבה זמן עד לסיום הקורס, לא יהיה עוד הרבה מי שיחזור אתכם על הקטע הזאת. אז קדימה. יד אם שלנו הפעם היא באגן, ויד בת עובדת בתוך המותן, ממש בתוך המותן, מתחת לצלעות. מתחת לצלעות. יש לנו משהו כמו
2, 3, 4 נקודות הישענות אל תוך המותן, 90 מעלות כלפי מטה, ואז בסוף אנחנו אוספים את הבטן וקצת נשענים לאחור. אתם זוכרים את התנועה הזאת? בדיוק, אותה עבודה של גב תחתון, אנחנו עושים אותה רק הפעם ממש על החלק הצידי של המותן. גם כשעבדנו בגב תחתון עבדנו על המותן. השלב הבא יהיה עוד מסלול שהוא קצת יותר נמוך לכיוון הרגל. זה בעצם שינוי של הזווית, רק שינוי של זווית היד. והישענות פנימה, 2, 3 לחיצות, אוספים את הבטן עם החלק האחורי של הזרוע ונשענים לאחור. יד אם, לא לשכוח אותה. היא לא מתרוממת, היא לא זזה, היא נשארת פה כל הזמן. אוקיי? סיימנו עם זה. אנחנו עוברים אל העבודה של הרגליים. העבודה של הרגליים, סליחה? לא, הנה. רואה? כן, כן. כן. אז אחרי שסיימנו את העבודה על המותן, לפני שאנחנו עוברים אל הרגל, אנחנו מחליפים את התפקיד. יד אם הופכת להיות היד שבמותן, ויד בת עובדת, אין לי פה הרבה מקום אצל שוי, עובדת בשני סיבובים. אחד ממש מקיפה את המפרק, שזה בעצם, במקרה הזה, עוד קטן. את הטרוכונדר את מדברת? את המפרק שלה? כן, המפרק של הירך. מפרק הירך, אנחנו פשוט עובדים מסביב אליו, ואחר כך קצת מגדילים כדי לתפוס בעצם הישענות על כל הישבן. זה כיפה שווה? בגלל זה עובד לך, זה כן, ידוע לי. אוקיי? אז פה באמת אין לי הרבה מקום להראות לכם את זה, אבל יכול להיות שאם היה מישהו ששוכב פה עם אגן יותר גדול, זה היה יותר ברור, אבל בעיקרון יש לנו פה ממש את הראש של המפרק, אנחנו נשענים מסביבו, שמים לב שאנחנו לא מכאיבים בתוך העצם, ומגדילים אחר כך אל כל הישבן. עכשיו אני לא מלטפת פה, אני פשוט נשענת, משנה את זווית היד נשענת, משנה את זווית היד נשענת, משנה את זווית היד נשענת, שאני לא רואה אתכם עושים כאלה, זה לא זה. אוקיי? עוברים אל הרגליים. ברגליים יש לנו כמה אפשרויות של עבודה. אחת זה פלמינג עם כל כף היד, השנייה זה אמה, השלישי זה בושי, והרביעי זה עבודה עם הברך. שימו לב, לא בכל חלק של הרגל אנחנו יכולים לעשות את הכל. לכן, פלמינג, אין לנו בעיה לעבוד כשיד אם, דרך אגב, באגן, לא פה, אלא על הישבן עצמו. אנחנו פשוט נשענים אל כיוון הברך. שוב אנחנו מגיעים, בעיקר מגיעות על הסיטואציה שבה לא תמיד הגובה שלנו, הגודל שלנו מספק לעומת המטופל. אז במקרה הזה אנחנו נפתח את הרגל ציר הצידה כדי לאפשר כמה שיותר מגע. אנחנו יכולים להמשיך עד אל כף הרגל, אבל אם פתאום אני מתחילה לאבד פה את שיווי המשקל, פתאום ההישענות שלי כבר לא שווה, פתאום היד אם יד בת שלי לא חברות, אז אני אעביר את יד האם שלי לכיוון הברך, ואני אמשיך את העבודה על השור כשיש לי מספיק יציבות, ואני יכולה להישאר כמו שצריך עד שאני מסיימת. אוקיי? אז פלמינג בעצם זה המצב הראשון שבו נעבור על כל הרגל. השלב השני שזה האמה, אפשר לעבוד עליו או בצורה כזאת של גיבור, שזה פשוט להישען, יד תומכת באגן, אנחנו נשענים על החלק הצידי של הירך. אם זה יותר מדי לכם וזה לא נוח, אז אנחנו מורידים את הברך פנימה בין שתי הרגליים של המטופל ופשוט נשענים. אין פה מצב לא יהיה נוח המאמה? ככה? כן. לך יכול להיות שכן כי אתה גבוה, אבל לרוב האנשים זה יהיה יותר מדי קרוב וזה לא בדיוק כזה שאנחנו יכולים להיות כך קרובים. אז יש לנו פה עבודה או בגיבור או עם הרגל בין שתי הרגליים. אמה אנחנו לא עושים על השור. אז אנחנו מסיימים פה, יכולים למען המגע להמשיך שוב עם פלמינג, או פשוט להניח לזה ולעבור אל בושי. בושי, יש לנו יד תומכת עדיין באגן, ואנחנו בוחרים את המסלול ממש שנפרס לנו מול העיניים, הצידי מדויק. אנחנו יכולים שוב להיות או בעמידת גיבור, או עם רגל בפנים, ולהישען פנימה אל מרכז כף היד. למרות שהבושי שלי עובדת, אנחנו נשענים על מרכז כף היד. זאת אומרת,
אומרת שהכיוון שלך תמיד, אנחנו תמיד אומרים את זה, הוא שכשאת נשענת על הידיים, את נשענת על החלק המרכזי של היד, גם בפלמינג, אז גם בבושי. למרות שאני עובדת, המגע שלי אני עובדת עם בושי, אני עדיין מדמיינת שההישענות שלי הולכת למרכז כף היד. בבושי העבודה שלנו היא עוד יותר איטית ממה שעשיתם עד היום. אל תתפרו, בטח לא בחלק הצידי של הרגל, זה מאוד מאוד עלול לחול, אז אנחנו עובדים לאט, עם הרבה הקשבה, לדעת עד לאן הגוף מאפשר לנו להיכנס ולדעת מתי להניח לו. אנחנו לא מחפשים לפרק אף אחד, אנחנו מחפשים להניע קי, אנחנו מחפשים לחזק קי, למלא, לעבוד עם נקודות שאומרות לנו בוא תישאר, או עם נקודות שאומרות לנו עד פה, עכשיו לך. הגענו אל החלק שמעל הברך, זה כבר יש שלב שאני רוצה להסתובב. אני לא אמשיך לעבוד מפה, אלא אני אסתובב את ההרה שלי שתהיה מול האזור שבו אני רוצה לטפל. יד אם עוברת לכיוון הברך, ואני ממשיכה לאורך הצד הצידי, הלטרלי של הרגל. כרגע אני עובדת על גול בלאדר. אוקיי? גם למעלה זה גול בלאדר היום? עד שאני מגיעה מעל העצם של הקרסול. באזור של עצם הקרסול סביר להניח שיהיה לי עוד איזה 2-3 נקודות, יהיה לי קצת מתחת, יהיה לי אפילו לאורך כף רגל, גב כף הרגל. ואני אסיים. זה בושי. אצלכם כתוב אגודל על אגודל. אגודל על אגודל אני לא עובדת ככה. לא כתוב הישענות בערך. לא כתוב לכם בבושי אבל אגודל על אגודל? לא. אוקיי. אז אצלי זה היה משום משהו. כן, הדבר... רשום אחרי זה, הנה, אגודה. איפה? אז תתעלמו מזה, זה לא רלוונטי, אתם עובדים בושי כרגע עם אגודל אחד, וכשיד אם תומכת כל הזמן. המצב האחרון הוא ברך בחלק האחורי של הירך. גם. אנחנו מניחים את שתי הידיים שלנו בחלק הקדמי של הרגל, ונשענים. איפה עוד יש לנו עבודה כזאת? עכשיו עשינו בקטע היום. בדיוק, ברגליים. אז אותה עבודה, רק שהפעם אנחנו פשוט מאוד לא עם הידיים פה, אלא עם הידיים פה. אוקיי? עד לאן שאתם מרגישים שזה עוד אפשרי. מאיפה שזה לא אפשרי, אין לנו מה לנסות בכוח להתאמץ, זה לא יעבוד. אנחנו יכולים להשלים עם מגע של פלמינג לאורך הרגל, ולסיים. סיימנו רגל חיצונית, סיימנו את הצד היאנגי. עכשיו אנחנו בחלק האיני של כל המנח הזה, שזה כף הרגל, סליחה, החלק הפנימי של הרגל. יד אם עדיין באגן, יד בת איפשהו לאורך הרגל, במקום שבו נוח לי, כדי לייצר 3 נקודות שוות. זוכרים שיש לנו, איפה עוד יש לנו עבודה כזאת? ברגל במתיחה. בקט הראשונה. מה זה אומר? דברו עברית חברים. קט הראשונה זה קט הארוכה. עבודת רגליים כשמטופל על הגב. עבודת רגליים כשמטופל על הגב? שוכב על הגב, עבודת רגליים. יש גם מתיחה. שוכב על הבטן. סליחה, בראשונים. מנח אחורי, כשיש עבודת רגליים עם הברך. אוקיי? 3 נקודות אחיזה שוות. זה אומר שבין יד לבין יד, ובין ידיים לבין רגל לבין ברך, צריכה להיות הישענות שווה. אז אתם מחפשים את המקום שבו היד יכולה להישען, מבלי שאתם תיפלו. ואנחנו נשענים לאט ובעדינות, הישענות מתמשכת, חודרת לאט, אל תוך הקי. בסדר? לא ליפול, לא להיכנס בכוח, מאוד מאוד בעדינות. וברגע שהגעתי אל הברך, אני נעצרת, אני לא אעבוד על ברך עם ברך, ואני מחליפה רגליים ויורדת לשבת נמוך יותר. הידיים שלי, בגלל שזה שוק ויש פה פחות בשר, מקיפות את הברך, את הפתלה שלי, ואני פשוט נשענת איתה. הידיים כרגע שתיהן מתפקדות על תקן יד אם, והברך היא הברך בת. כמו בעבודה עם המרפא. בדיוק. בדיוק כמו העבודה עם המרפא, כי נותנת צמיחה כדי שלא נעבוד חזק מדי, ותזכרו להזיז את עצמכם אם אתם רוצים להגיע למקום שהוא קצת יותר מרוחק מאיפה שההרה שלכם נמצא. בסדר? סיימנו עם זה.